ערב טוב לכולם, בניגוד גמור לנתניהו, אמסלם, גלית דיסטל אטבריאן ושאר המטורללים, כמו שאתם רואים בצד השני שלא מסוגלים להגיד כלום חוץ מנסות להפריע, ששואלים כי אחים אנחנו. השבוע חזינו בברית האחים האמיתית העצמתית של העם היהודי באשר הוא. חזינו בהשתאות לאחינו בסן פרנסיסקו אשר הלכו קבלת פנים מפוארת לנתניהו לקראת פגישתו עם אילון מאסק. עקבנו בהערצה בלוחמים הימיים היהודים שהקרינו את תמונתו במדי אסיר על קירות כלא אלקטרז. את המוני המילואימניקים היהודים, כן, כולל חרדים, אשר לא נתנו מנוח לנתניהו בניו יורק, והפגינו את עוצמתם בטיימס סקוור, ועד בואכה נהר ההדסון. כבוד! ולכן אני מעדיף את גרסת הסופר חיים חפר שאמר אלה האחים שלי ולא נטורלים מהצד השני. כבוד! ממש כמו במלחמת יום כיפור תנועת המחאה העממית הצליחה ארגונים שונים אשר השכילו להתאחד למען עוצמתו של העם היהודי, ולהם אני בוחר לקרוא אחים. מחאת ההייטקיסטים שיש לי הכבוד להימנות בין שורותיה, בונות אלטרנטיבה אשר שמה לה למטרה להאדיר ולהציל את הכוח הנשי במדינה, חוזה חדש אשר שמה לה למטרה להעמיק את הכוחות הליברליים במוסדות השלטון המקומי, ובדגש על האחים שלי יש לי הכבוד להציג את רון הראל, פעיל באחים לנשק מהיום הראשון למחאה בין קריית חיים. רון היה לוחם חיל הים במלחמת יום כיפורים, כיום הוא גיאוגרף בעל תואר שני באוקיינוגרפיה, תעשיין בתחום האקוואקלצ'ר, מערכות מים זרוחים לגידול דגים טרופיים. אלה האנשים שאיתנו, קבלו אותו.